אז אני אעשה את הקטע הקטן. אז לא תטובו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, כתוב בפרשת הציצית. עכשיו הוא עושה השוואה, עין עין. המרגלים אנו אמרו, וגם ילידי הענג ראינו שם, ושם ראינו את הנפילים, ואני בינינו כחגבים, וכן היינו ביניהם. לפי פשוטם של הפסוקים, ענינו להסיק המרגלים בכל העם, נפלו קורבן למה שראו עיניהם. הראייה זה מה שהביא אותם לחטוא. ובכן הם התקסלו באתגר ראשוני הניצב לפני אדם, ובעל ייפול ברשת עיניו. אין? אנשים רואים דברים, וזה יכול להביא אותו לחטוא. מה התורה? אמרה לנו את התורה אחרי לבבכם, אחרי עיניכם. אז הנפילה של המרגלים הייתה ללכת אחרי העין, אחרי ההסתכלות החיצונית. מה שאתה רואה, מה שעושה רושם, ולא להתבונן על הדבר במהות. כבר החטא הקטמון היה תוצאה, ותרי האישה כי טוב העץ למאכל, וחיטה אמרו לעיניים. זאת אומרת, גם ותרי, גם עיניים. שם לב, על כל הפעמים שכתוב פה, וירא בעיניים. אתגר ותפקיד זה הוא מאבקו המתמיד של האדם, בכל יום ובכל שעה. שלא לשפוט לפי מראה עיניו, כי אם על פי חשבון עמוק ודעה רחבה המכוונים למלא את רצון השם. ככה אמר הקדוש ברוך הוא לשמואל, האדם יראה לעיניים ואלוהים יראה ללבב. זה פשר מאמרו של דוד המלך, זה בתהילים. חשבתי דחקי ואשיבה רגלי אל אבותיך, אשר הוכה במדרש, שהיה דוד כאומר, חשבתי חשבונו של עולם, עשיתי חישוב. לא הלכתי אחרי העיניים, עשיתי חשבון. אם ללכת לבית הכסאות או לבית המדרש. והחלטתי כי לבית המדרש טובים דרכי. החלטתי כל היום הוא היה מתלבט. איפה אני הולך? לקרקס או לבית המדרש? כי אמנם חוש הרעוש המסומל בתיאטרון ובקרקס, חוש שלכאורה אין להכחישו, הינו כוח מושר וחזק. אין, הערב, יש מונדיאל, אין, איפה נלך הערב? לבית המדרש, או נסתכל במונדיאל? לישון. מה? לישון. וקראתי, כי לבית המדרש תוביל דרכי. כן, אז חייב אדם לגייס את כוח רצונו הפנימי, ואת עצומות נפשו, על מנת לשמוע את הקול הפנימי של האמונה, ולחזור באור אלוהים אמת, וללכת אחרי העיניים דברים חיצוניים, אלא אחרי הדברים האמיתיים, כי נשמע או כנראה בבית המדרש פנימה. צא וראה, כי כבר ימצא את העם ממצרים ושלח פרעה את העם, ועל אף כל הניסים המופתים אשר ראו העם, נבהלו ממראה עיניהם, ממה שראו הם פחדו. כאשר פרעה הקריב, כתוב בפסוק, הייסו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם, ויראו מאוד, ויצעקו בני ישראל השם. וכולי. ובכן, אף על פה שמדובר בירי השם, הרי כאשר נהם ראו שסגורים הם בין חיל פרעה מצד אחד לבין הים מצד שני, וכאשר לא ראו בדרך הטבע שום עוגן הצלה, נשברה אמונתם באחת. הראייה, הפחד הזה, הראייה, זה מה שעושים אנשי המקצוע שרוצים שאנשים יקנו דברים. הם באים ו... עושים משהו למשוך את העין. אז כהירה מבוססת על הראייה, הנה דבר טבעי. הפחד הנה כוח אנושי, ונחוץ ביטחון גדול בהשם להתגבר על הפחד. להתגבר על מראה עיניים, על הפחד הטבע בנפש. על כן זעק דוד המלך, ירא השם, פתחו בהשם, עזרם ומגינם הוא. למה כתוב יראי השם ביטחו בהשם? פשוט יראי השם, ודאי בוטחים בהשם. לא, גם יראי השם זה לא פשוט שבוטחים בהשם. כי גם ליראי השם הביטחון איננו טבעי ואינו מובן מאליו. הביטחון בהשם נובע מתבוננות עמוקה. לא דבר פשוט. צריך להתעמק, צריך לחשוב, צריך לעשות חשבון נפש. ואילו הפחד נובע מן הראייה השטחית, כלל לא קל לגבור על הראייה בכוח התבוננות. זאת אומרת,
הראייה זה משהו מיידי, וההתבוננות זה משהו עמוק. אז כשמה שהיה הבעיה של המרגלים, מה שהם ראו, הם לא היו עמוקים. היו, מה שאתה רואה, וואי, זה עושה את הרושם הגדול. זה הכישלון הדת ישראל לדבוק מנהיגיהם המרגלים. הללו ציירו לפני העם את תמונת האימים. הם אמרו, כי אז העם היושב בארץ. הם תיארו, הם רצו להפחיד. וערים בצורות גדולות מאוד, וגם ידידי הנג ראינו שם. היום אומרים, יש הרבה הרבה ערבים, הם עושים הרבה הרבה ילדים, זה סכנה לעם ישראל. ככה רוצים לפחד, לכן לוותר על ארץ ישראל. זה כמו המרגלים, זה טענה אחרת, אבל זה במהות, אותה טענה. כשאין לך אמונה, אתה רואה את המציאות, זה בלתי אפשרי, צריכים לברוח לטמבוקטו, כן? אז, כי אז העם היושב בארץ, והרים בצורות גדולות מאוד, וגם ידידי ענק ראינו שם. המלאק יושב בארץ הנגב, והחיטי היבוסי המורי יושב בהר, והכנעני יושב על הים, עד יד הירדן, זה נורא מפחיד. יש פלסטינאים בכל מקום. מול תמונת מצב כזו, אשר ניצבה כמו חיה לנגד עיני האדם, לא החזיקה אמונתם מעמד. האמונה שלהם לא הייתה מספיק חזקה. ואחר פחד אחז בהם ואין מפתח. הם לא ניסו להתעלות, להתגבר על מראית העין ולהתבונן פנימה למה שמעבר למציאות הנראית כדוגמת יהושע וכלב. יהושע וכלב הסתכלו, הסתכלות יותר פנימית, לא הייתה הסתכלות החיצונית. לכן יש לנו פרשת ציצית בסוף פרשת שלח לך. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם, אחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. אז פה הוא לא מסביר עין כמו זנות, הוא מדבר עין מהפחד, ממה שבן אדם רואה. הראייה נדרשת כאן הנה ראייה שכלית. ראייה מביאה לידי זכירה כל תתריין, לקיומן, לקדושת ישראל אלוהיו. לעומת הראייה החושית, הפסולה. אז הוא האחרונה מזהיר הכתוב, ולא תטורו אחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. כותם הרגלים אשר נשלחו לטור את הארץ וכשלו בנופלם אחר מראית עיניהם. אז המרגלים חטאו במראית עין, אנחנו מתקנים על ידי ראיית הציצית. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. למד אותנו שאנחנו צריכים להתבונן במה שקורה. ואז אנחנו חוזרים. באמונה גדולה וחזקה בשם אלוקינו. תודה רבה.